שבס דף טס, דרשי רב צחון בעזר השם, סוף דרוש תשורי. ונדיגימורי, זווית הממשיך צמבר זן דיברייסה, פונדלד רשוי אס לשבס, פספם גילרם תנדף ווב. אין דיברייסה שטייט, אחרים או אמרים, ודוס, אז אם עוד גירד, דוס יזרב מייר, איס קופו, די שוול משמשס שתי רשוי אס. בזמן שהפסח פסוער וניתיר איז אופן כלפנים, פסח נעול, הדיטיר יש פמחת, נעול מיינט נשדף דווקא פשלוס, סמיינט פמחת, כל החוץ. עוד גימור איצטוף השטנן, עשי רצח באמובוי. אז אם עוד שגעד אמרת, אמובוי איתה איצה גסל, ועושי דור חצי רוי, ועושי אופן צריך לצאו די גסל, ונאמובוי שאינם מפולה, ועושי איסר פמחת ונדרי זייטן, נור פונאין זייט איזר אופן צום רשו סורבים, מדוי רייסה עוד הרדים פונה רשו סיוחיד. מדי רבונון, אופ מגימחת, אז כדי צוקן המטלטל זין אין דמובוי, דלה דם מסוד מרו, נף ממחן עתיקן. דר תיקן אידו צווי פעני מיצוס מחן. עוד המימחת על לחי, סייס מנם את השטקה לזו זין וי דין סייז, או בסייך צן תפוחים, ומשתל תסווג בעיני פון דיזייטן פון דם פסח המובוי. עוד יגמור פשטנה, המימחת דם תיקן, בלט מזנס דונוח התיקן. איזה רצח אוס, בדי יסקופו בן שווה לפון המובוי, און מודגילייקט דם לחי בן חיליק הפנימי פון דם שוול פרקט צדיק גמורה לבוסי פשעת יצרין החיירים ואף על גב דלסט לי לחי פדם פלץ פון דם שוול בן שגימחת אקסטר הלחי איזה רזייבי כלפנים און הרימותה בטילטל בן פלץ פון דם שוול וניתיר איזה אופן ואומר רב חומי בר גור יום הרב תויך הפסח בן פלץ פון דם פסח פון המובוי עושה איזה שוול די סקופו צוריך לחי אחר להתירוי. פבוס, אז אם עוד גירת דם לחי לקטמנדוך בדם פלץ פון הפסח, ונלחי איזמטר בטילטל נו מחודוי הפנימי, נו פוסיין לקצר דה לחי אוני נווייניק, קומטוי סבן פלץ פון המיפטון, פון פלץ פון המשוול, ודוס איז אין דם פלץ ודוס איז אנקגן דם לחי, דוס עליהם ועוד נשמות הדוכן לחי, דף המחן אקסטרן לחי פון פלץ פון המשוול. ועושי פשעת אז החיירים זוגן, בזמן שהפסח פסוח כלפנים, וממק דוד מטלטל זין. וכי תאים מאפשר מזוגן, דלס בי דלד על דלד, דוסי סדי ברית קייט פונם שוול, איניש כמפיר תפוחים. זוג טרשה, ודאחורי נימוד שזה הפוס פספונק דו זוג טרשה, הסיבה יצח דר איניום פונם לחי. זרשה זוג, עשי רצח עד הלחי, איניש תמוד גילק את השתק עלי, נוסי פונדי ונט עליין, וסי סידו דרי ונט, דרי זית נפונם מובוי. ונחת אינם זית פונם פסח, אי פצחון דיוונט אביסל, פויין זית אביסל פון דיוונט, שאין לכו לחי גודל מזה, ונפילה נור חודה הפנימי איזמטיר, פון דם, פון דיוונט וסי אי פצחון יין זית, או במיבלד דגנצר שטח, דגנצר חיליק פון דם מיפטום, פון דם שוול, עוד נשכים פיר או פיר תפוחים, ובס נשכים מוקם חושוב, דף ונשכן אקסטר הלחי, אז אית מנזוגן. ואומר רב חומר בר גור יום הרב, תקלורו הסגירת, תויך הפסח, אף על פי שאין בוי דלד על דלד, צורך לחי אחר להתירוי. ריבוסי פשעת נדם החירים, ומדף תקחת ויסן ווסדר חיליק, צודיתיר איזופן, צודיתיר יפמחת. אין פודי גמורה, אין צווי וג. דרשת וגיז, אומר רב יהוד, אומר רב, אוכה, סירצח תקה, זיוודוס גזוקת, ביסקופס מובו יסקינן. אבל מפרד דמנט, המובוי כממח שזין אין צווי סורטן אויפני. מכם איתה לחי, דור רבה מוצגילק כלחי, מוצגילק את הקוירו. סדו נוח אויפם, דרוש תמי שני נירובים, המילגד ברם פסח פון דם מובוי, לקמן הקוירה פון איב, פון אין זית פון דם פון דם מובוי בזן צוויתן זית, ונה הקוירו איז די ברית קטיר עד השיר איז הטפח, ונדי סקופו, הפלץ פון דם פסח, איז מסתור מברייטר פון הטפח, בדרך כלל ברייטר פון הטפח. קומטויס אז חציוי פון דם שוול מקורה, או תקוי רואי ברם, וחציוי שאינו מקורה. וקירויוי כלפי פנים, עוד גילק די קוי רובן, אינה וניקסטן חיליק, פון די סקופו לצד המובוי. ממילא דו זוג החיירים. פסח פוסוח כלפנים. דמובוי יוחד עותך טירן. טיפה פון די סקופו. סתום בדי טיר איז אופן, איז דה פלץ פון דם שוול ווס איז אונטר די קוירו, איז כלפנים וסימותה בטילטל. פבוס, זוג טרשה, החירים, רמי ירר אלד ודמן דומר אין אירובם, אז אפילו מאוד גירת, אז הלכי איז מטיר נור מחודי הפנימי, אובר הקוירו איז יו מטיר איך אונטר די קוירו עליין, איז איך תרשוס היוחיד הזה וידירינה ונקסטרחי די כפון דמובוי. פבוס, דה צווי גיינג גימור אירובם. עודר, אז קוירו אלפט, משום
אקר, und der Ecker ist echt unter, oder es helft mich um Echitze, weil man sagen, dass sie los Sacharop von der Keuro, von der Spitzer, oder in Drößniko Spitz, los Sacharop, kielo Avant, im Emeile, im Balz, los Sacharop ist von Chudo Achitzoin, ist echt unter die Keuro, ist der Rechus Ayochid. Aber das ist alles, wenn die Tieren von der Movo ist einen offen. Pesach Noul, da haben wir die Tieren von der Movo ist einen vermacht, kelachutz, weil dann ist die ganze Iskupo in Drößniko von der Tieren. Memele darf nicht der Movoi oben dem Äther von der Keuro. Hat doch Tieren vermacht. Jetzt ist der Rechus Ayochi durch die Tieren. Memele die Keuro wird aus Keuro. Und wir können nicht sagen, dass die Pi-Tikro von der Keuro ist Jöret und Soise, weil wir sind immer so, dass sie offen. Weil wenn sagt man, dass sie Jöret und Soise, dass sie darf gehen, dass sie da bei dem Cholol von der Mechitzes Chotschik Dalet al Dalet. אנישט, זוג איך נישט, קין גוד אחיס, זוג נישט אסי לא סחרופ. ונדו די גנצה קוירו שחק לטפח, זוג איך נישט, אסי טפח וסיון תדם, זו זחרופ לא זה המחיצה. פדפר, איז בן סי פסח, נאול, איז אונטר די מחיצה, אונטר דים קוירו וסי. נורמל, לא סחרופ המחיצה בריצה, לא סח נישט הרופ כמחיצה, איז דורטן, איז אוסר בטילטל. ונו הדין זוג טרשה, עמודי כן זוג אסי רצח, עד הגנצר איז קופו איז מקורה. No, se retzach has nicht doch in Breitkeit von viert Wochen mit dem Skupo. Lossach has nicht darop. No, mi bald normal, stamm oi wie von der Schwell, in nicht weniger wie dalet Wochen. Vor der Fahrt mir gesagt, dass se retzach, als no, chetzio im Mekure, ve chetzio in der Mekure, kum toisa di koiro dav zacharop losen, und no, auf der Tefach, und den zmol, lossach has nicht darop, was se lossach ist darop, ve weniger wie vier auf ihm. Noch an der Kude sagt Rashi, als Rav Yudo Marav hat nicht gewollt, מה אם זה הרצח בעסקופה פון השטוב? ונורמל השטוב, איז דר פסח אותי בזיך המשקויף פון איבן, קומטויס אז דר אויבי הפסח איז אין גנצן מקורה, איז אפילה דר פסח דר טיר פון שטוב איז פמחת, איז נורמל השוול אותו דלת פוחים, זו הגיח אסי לא סחרופ, אפילה ון די טיר זן פמחת, אבל ברגע סידו הקוירו פון איבן, וסידה פמחה פלץ פון פירט פוחים, לא סחוסי ארופ. פר דפר, אופ מנקסטר גזוק תסרצה בעמובוי. אז בעמובוי ניש די גנצה יספמחת פון איבן, סוט נור הקוירו ברית פון הטפח. און הברית פון הטפח, ון דור מובוי יספמחת, און רות נשכן סיבה, צריך רופ לוזן. המחיצה לא צריך להשתרופ כמחיצה. דוס איז אינבג. רבש אומר, לאי לא מחיים רדן ביסקופס בייס הסקינן. ואוס נורמל באשטוב, איז די גנצה מקורה איבר די סקופו איבר דם שוול. ניש בעמובוי. נו, זה רצח נשתקה ממש דיגנצה מקורה. נו, הוא כגוין שקירו בשתי קוירויס, איבר דמשוול פונשטו בידו צווי קוירויס, שאין בזוהר בו תפוחים, ואין בזוהר בו ידעין עוד ואין נגע בפיר תפוחים, ומוסדה הרווח, החלל פונלוף צווי שני צווי קוירויס פונאיבן, עובר, ואין בן זו לזו שלוש, אז דו ואין נגע בדרי תפוחים. ואוס נמל דקלל איז, אז הלוך ואין נגע בדרי תפוחים זוג יחלובוד, סיכאילו פמחת. עובר ודלס באמצע, דיטיר פונשטוב, wenn sie öffnet sich und sie vermacht sich, wenn sie vermacht sich, ist das Punkt an gegen dem Luft, dass sie zuwischen die zwei Keures. Wir melden dann mal der Loch an sie. Pesach, Posuach, die Tieren von Stub, seinen offenen Kelif nimm. Weil der Rewach, was sie dort zuwischen die zwei Keures, ist Lov und Uskilo sie vermacht. Ist dort der Atikro von Eben. Und ist dort der Platz von Firofir, Los Sacharop. פיטיקו, יוירד וסויסה, מוסקילו, דודה מחיצה, איזדה פלץ פונם שוול, אותך תמחיצון, שימו אותו בטילטל. פסח נאול, אדיטיר פונשטוב, איספמחת, כלחוץ, אידר חיליק פונדיטיקרו, ווס, איזינדרויסון פונדיטירן, דנצמול, דורט ניז אוסה בטילטל. פבוס, ועל דנצמול, אדיטיר איז מפסיק, צוויש ניצווי קוירס פונאיבן, כניך ניז'וגן לובוד, איזיה דה קוירו יפזיך, ודנצמול, קומטו איז אדינדרויסניק, קוירו, עוד נשתון תרזיך הפלץ מופיר אופיר כדי צוזוגן פי תיקו יורד וסויסם. בלייפטוס הפלץ הון כמחיצס. ממילד הסקלה חוץ וסאוסה בטילטל דלד אמס. ווסם מגיעה דווייטר דילצטה שטיקל פונדיברייסי נדבוב. ואם אויסו יסקו פה גבויה עשורו. ורחובו דלד הרי זו רשוס לעצמו. נעשה יסדי אחרים. ודוס איז רב מאיר וששתית נגמור אוריאס פיר טויס. התומה די סקופו לדבי די פשוט וסמטפירת גאט, עוד אופן המובוי, עוד אופן השטוב. או בסוט הלין, השיר פרושוס היוחיד, סי איך צנט פוחים וסיברי תפיר אופיר. וסרישוס היוחיד פזיך, ווסייס פזיך. המתור איך נשתריין מהם פונדורטן צום שטוב. אז עושה אקסטר רשוס פזיך. אפילו בי די רשוס היוחיד. זו דגמור מסייע לי לרב יצחוק ברב דימי.
דורום הרב יצחוק ברב דימי, אוי מאו אוי רב מאו, ודוסי זכירים. כל מוקוים שהתומוי צה בייז רשויוס, והן רשוס אחס, כגוין עמוד ברשוס היוחיד, דה חוצה רשוס היוחיד, דה העמוד, ועוזדר עמוד איז גבוי היוד ורוחוב דלד, אידו צווי רשויוס ואין רשוס אחס, בייד איז רשוס היוחיד, או בידר אין הפזיך, עוד עם מוסנוף נה רשוס היוחיד, עושו לקעטף אולוב, ביתור נשתן רשוס היוחיד, ולגן עובדם עמוד זכן, אוף צחקנן, ערוף פקן אוף זיך, פבוס, פורשוס היוחיד, רשוס היוחיד, מגמן הרויסנמן, גזירו משום טייל ברשוס הרבים, מות מיר, אז אמחת זה עם רשוס היוחיד, אתה עושה את מחי נגס, הוא נגס, הסידו העמוד, ועושה עוד דימוסם, ועושה איך צן, וסברי תפיר אופיר, ועושה רשוס היוחיד, ואז נגס, את ארגני רשוס הרבים, ולגן עובדם עמוד, את הזין חייב, על צח נוסם רשוס הרבים, רשוס היוחיד, וזהר בסידון הרשוס היוחיד, אז העמוד, תורם נשתרי באופיר, ופונדו, רשוס היוחיד, צודות נזכן. und des versorgt dass sie darf genau schuss ajoch des hat schkim khitzes aber die in der stub megmen von ein stock zum zweiten stock über vielen sachen do sehr gebschat da die skupo ist der schuss fazich und mitorn ist der rest nehmen von dorten zum stub und verkehrt und wir gehen ariber zu die zweite mischne von dem sechte und die mischne ist der loch klol ist es nege alle tog nicht nur erf shabbes no sarai kommen der haga aber die kumedik mischne aber das extra loch auf erf shabbes also ist oktrasche זוג דמישנה, לא יישב אודום לפני הספו, אנחנו נשאצם ברנשרו, סומוך למינכה, העל בשור פר דיצאי תפו מינכה, עד שיספלל. הדבר דיצאי תפו מינכה, ודאבן נשפטר זכרנגן, אופשר ברנשרו. על מרום מירה, על צחפת ציין, און על דליגן פונדאבן מינכה. עוד פרגסן צו דאבנן. דיזל בזך, לא יקונס אודום למרחץ, צחרום ושן, ולא ילה בורסקי, אבו מבער בתפל, ולא ילכו אל הסודה, ולא אל הדין הדין תירה, פון העל בשור פעם מנחה. או בביאים התחילו, עוד שיון גאים מהסודה, עוד הזכופ שרנדה לזכן, אין מפסיקים. זוג תראה שעשי רצח, המקן אוך אינדיקן דה זכופ שרנדה, עוד הדיסודה, ונשפט עוד בלי מצאי צובלי מנחה, דף פנישטופשטן. מבעל תפילה איזנור מדר הבונון, כן הפריעות צו אינדיקן, וסרטון גאים, דה זכופ שרנדה, מרחת זה לזכן, ונשפט עוד דה מנחה. או במפסיקין לקרוא הזכירי אשמה. אז המנש אלט, עוצר גבעה שנה סודה, ניצד את השם גבען, דצאי תפון קרישמה, דאפר אופשטן להפילה אימיתן, ולנן קרישמה אפילה, מכן אוכן דקן סודה, ושפטר נובלה עם צאי תפה קרישמה. ועל קרישמה יזדוי רייסה, דאפ מי אופשטן אימיתן. ואין מפסיקין לתפילה, וסנור עד הרבונון, ודגמור פרקט של נשיא בגיחה הזאת, ושתית שם פריות, ואם התחילו עם מפסיקים, את זה נגמור בעזר השם, אין דף יוד א'. פרק די גמורה, היי סומוך למינכה, ווסר הסומוך למינכה מנטוס. כידוע, כמו מגילרנט, נפורד מפריק עם ברוכס, סידות צווי צייט מפו מינכה, זדו מינכה גדוילה דה גרויס הצייט, דו מינכה קטנה דה קליין צייט. מינכה דו חנקגנם תומית של בין ארבעים, תומית של בין ארבעים מזיין צייט, בין ארבעים פו נעל בשור נוחצוס, ביז שקיע שכר מות דורט דנצמולידי צייט פו מינכה. ועל דנץ מודי צייד פון הקרוב עשה תומיד, דוס איז מנחה גדולה. או בסדה צייד עושה איז מנחה קטנה. ועושי דוס, דר צייד ועוש בפויאל פלק ממקריב זין דמקור מתומיד. למייס פלק ממקריב זין דמקור מתומיד, תישו ומחצו. פון תישו ומחצו, דנץ מום זה אונגם צושכתן, דמקור מתומיד. ממילא איזמן מנחה קטנה, ודוס איז הזמן לחתחיל את הדוון המנחה, יפון תישו ומחצו, פונאי מתעל משור אינטוג, סלץ שויז מניאס, דן צמולי צייט פו מנחה קטנה. פרק דגימור ווס מיין סומוך למנחה. סימן סומוך למנחה גדוילה, נושאי ספון חצוס, ולא סעל בשור פר די צייט פו מנחה, תומן שנשתונים דה לזכן, או לא סימן סומוך למנחה קטנה, נושאי מתחיל לעשור צ'יס. אין סומוך למנחה. אילי מלמנחה גדוילה, פון חצוס, אמה אלוהי. או איקה שאוז ביום טובה, כזה חופשר דרי מול, נוכבלי מסך צי סודה ונן. חופשר סודה זה לזכן. אלו סומוך למנחה קטנה, ויקן זין, שטייטים התחילו, לכתחילה נשתון עם פון שור צ'יס ווייטו. אמות יונגים, הוא מכאן אוכן דיקו משפטר דה ונן, אין מפסיקין. נאי מתאהב את איוב, תדע רבי ישוע בן לוי. דאום הרבי ישוע בן לוי, כי משהגיע הזמן תפילה סמינחה, אוסו לא דום שאית או עם כלום, קוידם שיספל אל תפילה סמינכה, ודלושן שאיתוים, איזמש מאפיל הרלט שנימית נעשודה, תורר נשתויים זן גורניש, דלף אופשטן לדה ונמינכה. אשתים נשדים אשתם, תרבישה בלייבי לא יודם. אין תפדיגים אור אלוי,
לא, היא לא מסומוך למיכה גדוילה. ועושה סתגי פרקט, סומוך למיכה גדוילה, תום שנשמע לכם דה לזכן, נורדו אסך צייט. נורדו פינף מטעל משור זמן ויסודה ונף אבוס נישט. נתרת סיס רצח עשה עליין גזח. ועושידוס, הוא בתספוירס בן אלוסו. בן אלוסו, גוונדר אידי פורבי, וסישתית יגמור נדורים, עוד אויזי גם עשר גלצח אויסלנן, התספוירס של כהן גודל, ועושיסגורה שוורו, מח זך ביצזר חופשו. עזה עזה כן נמן הפורשו, תוסטורמן יש פונסום לכם יחק דוילה. זך פורשת אופשר, מגמנטקה. ולא אלה מרחץ, מיינט לכולה מילסד המרחץ. אל זו סמיתות נבס מרחץ, זו קטרה שמי זייף צח דיקופ, מי מח צח מיטוש צח, מיטי סבאסר, שפטר מתקלטה ועשר, שפטר זיצמן שוויצן, דיה לזך נכנם לפורשו. ולא אלה בורסקי, מיינט לבורסקי גדוילו. הבורסקי, הגרויסה בורסקי, דונדו עשה חרבט, ונסכנם על הפורשו. ולא אלה איכול, בסעוד הגדוילו. הסעוד איפה נבריס, השבי ברוכס, עזה עזה, כנם על הפורשו. ולא אלה דין, בתחיל אז דין, כנם על הפורשו. לא עושה זה אינגג. רבה אחרי ביין כבו אמר, נין. נישבי מותפירת גרנפת הדווקא הסעוד הגדוילו, דווקא הגרויסה תספוירס, אבל הקלין תספוירס, הקלין סעודה, הקלין בורסקי, כמן יומח, נין. לא אילום בתספוירס דידן, הפושטו דרחוב שם. ווס פרקסטה, לכתחילה, מה אילו יישב, איף סימן צומוך למיכה גדוילה, נוחדו הזייף לשור, גזי רושם או אישו ברזוג. דר שרל צחוב שם, וביז מתגיים ברינג הנצווי את שרל, את הריבגן הפושו, נדלג מינכה. זוג דמוגן עברו, מסכן זין לא ידעם תום עד אשר רות הפושר לך, מגמיו. ולא אלה מרחץ, ניש דווקא ונגיד תרעיין לכולה מלסד המרחץ. נו להזיע בעל, מפה להגיד נו הרעיין שוויצן. לכתחילה אמה אלוהי. גזירו שמו איס אלפה. התחל ישן, הולד עלי גמינכה. ואפה לכתחילה נישט. אז מות שנונגים לא יפסיק. ולא אלה בורסקי, אפה להגיד תרעיין לעיון בעל מנות צעי בקוק דמעצב. לכתחילה אמה אלוהי. דיל מחוזה פסיידה בזבינה הזאת, אז זה פסיקאי לגבור. ומטריד, הדברם בצער, ולזיין תורו דיזיין צער, ונות נשדה ונקי מינכה. ולא אלה איכוי, נשדה אפקה סודה פונה בריס, אז עשו צח, נו אפילו בסודה קטנה. הקלין סודה סמן שסטין שטוב. לכתחילה אמה אלוהי. דיל מרוס אליהם שוח, אמן שכתח אמור לפציע מיטה סודה. ולא אלה דין, נשדה אפקה תחילה סדין, אפילו בגמר הדין, וזה דף נור פסקינן. לכתחילה אמה אלוהי. דיל בבישסן גמר דין, חוזה טיימר, זה נפסנה יסבורה. וסוסר דין על צחריין לגנוח המולדם דין תירי הפורשו נדלג מינכה. ומילא עומד עוד צווי גנג ווס תורמן נשומוך למיכה גדוילה צדפקה הגרויסה זך צפי להקלין זך ונסה גרויסה מחלק כספוסקים למאי סבים מפסקנט. פרקדי גימורי יצטר מאים עושה התחול הסיספוירס וסמוזון התומות של אונגים דאפה נשטופשטיין לפשפטר כאן הנכון יוג מינכה. אומר רב ואובין משיניח מהפוירס של ספורין על בירקוב דישר הסלגן of the feast of the knif und was schatz hob mlekt az lailach zol fall of them the or fum od gelek dem lailach ist das schon on game the hob schon darf nicht stop stellen und der kaiser hob schon später da winen und mei mas ja tkhol as merchet o mar avovin mi she ya ar ma afarto yemenu fun anem tarob dem rostem beged rep tkhon so ist und rosht der beged as sudor was aufn kop und mei mas ja tkhol as bose ki was man darf schon nicht stop halten mi she ikshor bank safe of אז בדרך כלל מעבד נבורסקי, קאצ'אפ מנערוף די ארבל ומבין תסור, ונרדוס גימחת איסר נוסעות ארצ'נון גים. ומאים עושה את חול הסחילה, ואין איסר ארצ'נון גים צווייסן ניסודה, רב אומר מי שאית על יודו, צגיבה שניין צומסן, והפכנין אומר מי שייתר חגוירו, עוד גיאפן זן גרטל. וגמור ולא יפליגה, או לון ואו להו. זו קטרה שבני בובל פלגנזך פשטייף מיתן גרטל שטרק. היא בישה, זה זצן לחסן, איפן זה אסוף. היא ברגע, איפן דם גרטל, אי שנות שלון גם דיסודה. בני ארץ ישראל, אום זכ נשפה שטייב דם גרטל, אום זה נשגי איפן דם גרטל פארן רסן, היווה נאיסטוס אוני בסודה, בשעת מבש ארדיאנט צומסן. ביזדו איזדפטס.